חסות. יש לנו זום? דוקטור יוסף טפש, יושב ראש ההסתדרות הרפואית מלשכת האתיקה, בבקשה. אני רואה שאתה במילואים, איך אני מקנה בך. כן, שמי דוקטור יוסי ולטפיש, אני יושב ראש הלשכה לאתיקה של ההסתדרות הרפואית. לא של כל ההסתדרות הרפואית, רק של הלשכה לאתיקה. גם אני גאה להגיד שהחיים שלי נעצרו ב7/10, צה"ל מצא לנכון לגייס אותי, אני רופא חטיבתי במפקדת חטיבה לוחמת בדרום. בזכות הדיון הצלחתי לצאת לכמה שעות הביתה, להופיע בפניכם, לא הספקתי אפילו להחליף בגדים, אבל חשוב לי להדגיש שכל מה שאני אומר הוא לא על דעת צה"ל, ואני לא דובר של צה"ל, אני רק מדבר בשם הלשכה לאתיקה של ההסתדרות הרפואית. צריך להגיד שקשה מאוד לדבר אחרי הדברים של משפחות החטופים. אני נמצא בחזית, החטיבה שלי לוחמת בתוך עזה, אנחנו עושים מאמץ מאוד בערוץ של להכריע את החמאס. אני חייב להגיד שאני רואה את הצבא, ואני חייב להגיד שזה מאוד מבליט את ההבדל בינינו לבין אותם חלאות אדם שעשו מה שעשו באותו יום מקולל. הצבא שלנו, למרות שהוא קיבל על עצמו למוטט את שלטון החמאס ולהילחם בתוך עזה, הוא עושה את זה בצורה מאוד אתית ומאוד שמתאימה לצבא של מדינה מערבית. וטוב שכך. שמשיגה מטרות צבאיות בכל הכוח ועם כל העוצמה, אבל בצורה מוסרית ונאותה. הדבר הראשון שאני רוצה להגיד זה שזה נאמר, ואני אגיד את זה בקצרה, זה חשוב להעביר את המסר הזה, כמו שכבר אמרת ואתה מקבל את זה, אי אפשר לתת לרופאים לקבל את ההחלטה מה הטיפולים שהם כן משפרי איכות חיים, לא משפרי איכות חיים. דיברנו על זה בדיון הקודם, וזה מושג שהרופאים לא מכירים אותו, והמחוקק, אם הוא רוצה להשתמש בדבר כזה, הוא צריך להגיד את מה הוא יממן או לא יממן, אבל אי אפשר לתת לרופא להחליט איזה טיפולים הוא ייתן או לא ייתן. רופא מחויב לתת כל הטיפול על פי שבועת הרופא. אני דרך אגב לא מקבל אמירה שאומרת שרופאים מעגלים את הקצוות עם שבועת הרופא. למשל, חבר הכנסת פוגל, הבאת את הדוגמה של המתת חסד. במדינת ישראל, המתת חסד על פי חוק זה רצח. לא במדינת ישראל, אמרתי שזה קיים בעולם במדינות אחרות. בישראל, אוי ואבוי לנו אם בישראל רופא ילך נגד שבועת הרופא או נגד החוק. בהקשר הזה אנחנו מאוד נאמנים לאתיקה שלנו, ואני לא מקבל את העובדה שיש רופאים שהם לא אתיים. חשוב לי גם להדגיש את העניין הזה שאנחנו, אולי לאור מה שאמרו המשפחות החטופים, אנחנו לא יכולים להתנהג בצורה שהיא לא מוסרית ולא אתית בשום צורה. אני רוצה להתייחס מאוד למה שאמרת בהקשר של לתת רק בתוך כותלי הכלא. אני תוהה מה קורה כשאסיר, לא משנה איזה אסיר, יעבור התקף לב, רופא הכלא יכול להבחן אותו בכלא, לעשות לו אק"ג, לראות שיש לו התקף לב, אבל צנתור, שזה הדבר שמציל חיים, אי אפשר לעשות בתוך כותלי הכלא. אני ביקרתי במתקן הרפואי של שב"ס מרש, הם נותנים טיפול שראוי למקום, והם עושים מה שהם יכולים, אבל הדבר הזה הוא לא בית חולים, הוא לא מאפשר טיפולים, גם לא מצילי חיים, הוא מהווה מין מיון קדמי כזה ורפואה ראשונית, ובהחלט ראוי שרוב הדברים יעשו שם, אבל כשזה מגיע למקום שבו צריך לטפל טיפולים שאי אפשר לתת, שב"ס מקפיד מאוד לתת את הטיפול שצריך לתת, על פי החוק במדינת ישראל לאסירים. הוא עושה את מה שהוא צריך כמו שצריך, ואני מאוד מאוד מגבה, אני חייב להגיד, שאני מתרשם מאוד משב"ס ומהטיפול המאוד איכותי שהם נותנים לאסירים, ולכת להגיד להם, תיתנו טיפול בתוך הכלא, ואם זה מחוץ לכלא, אל תיתנו. זה מאוד בעייתי, כי הרבה מאוד מקרים אי אפשר, צריך לעשות דברים בתוך בתי חולים. אם רוצים להקים במימון ציבורי בית חולים שלם לשב"ס, אז אפשר יהיה לעשות דבר כזה שניתן רק בתוך שב"ס. אני מניח שלא לזאת כוונת המחוקק. לא, כוונת המחוקק היא אחת, לא להעניק את האפשרות למחבלים. ההגדרה היא מאוד ברורה, למישהו שבא לרצוח בך ובי. על אלה אני מכוון את החוק, לא שום דבר אחר, לא אף אחד אחר. אני מבין את זה היטב, אני שואל מה קורה כשאדם כזה כבר נמצא אצלנו, והוא חווה התקף לב, האם ניתן לו למות בידיים של הרופא של שב"ס, כי אי אפשר להעביר אותו לצנתור דחוף שעושים לכל אדם בכל העולם במצב הזה? זאת השאלה שלי לדוגמה. והשאלה הנוספת שאני רוצה, הדבר הנוסף שאני רוצה להדגיש... סליחה, אבל התקף לב זה לא שירותים משפרי איכות חיים, זה חיים, ולכן בוודאי שהוא יקבל את הטיפול.
בסדר? נכון. לא נכנס לדעתי הפרטית, אבל זה לא מה שהחוק אומר. החוק מדבר על משפרי איכות חיים. טיפולים יינתנו רק בתוך, אני לא יודע מה זה משפרי איכות חיים. כשאומרים טיפולים יינתנו רק בתוך כותלי הכלא, כסעיף נוסף, איזה טיפולים יינתנו בתוך כותלי הכלא? מה הכוונה לנושא הזה? זה לא ברור, וצריך להבהיר את הנקודה הזאת, זה דבר ראשון. הדבר השני שחשוב להגיד הוא להזכיר את האמנות הבינלאומיות. מדינת ישראל חתומה על אמנה. דרך אגב, הלשכה לאתיקה בשבוע הראשון פנתה לצלב האדום במכתב תקיף, שיפעילו את כל קשריהם בעולם במטרה להגיע לשבויים ולנעדרים. אני מכיר את אנשי הצלב האדום בישראל, כמובן שהם צריכים לעשות יותר, אבל היכולת שלהם להשפיע באמת, ובואו נגיד את הדברים בכנות, על חמאס, שאין להם שום חוזה, הסכם או איזשהו קשר עם הצלב האדום, הוא קשה מאוד. זה לא אומר שהם לא צריכים לעשות כל מה שהם יכולים להמשיך להתאמץ, כמו כולנו. אבל צריך להגיד גם את זה. ואנחנו חותמים על הסכמים בינלאומיים, ובגלל זה אנחנו מתנהגים כמו שאנחנו מתנהגים, בצורה מוסרית ואתית, ובהקשר הזה, לבוא ולהגיד, לא ניתן לאסירים פה את מה שמגיע להם על פי ההסכמים בינלאומיים, שזה טיפול מינימלי, מחויב בחוק, זה יוצר בעיה כלפינו, זה יוצר לחץ בינלאומי. אני רק רוצה לשאול שאלה, האם המחבלים נניח באירוע הזה, חלות עליהם האמנות הבינלאומיות? לפי החוות דעת שאני קיבלתי מאנשי מקצוע, אבל אני אשמח לשמוע חוות דעת אחרת, האמנות הבינלאומיות לא חלות על המחבלים. אז מעניין אותי לדעת אם יש כאן חוות דעת, ואם לא, אני אבקש מהיועץ המשפטי לתת לנו חוות דעת בנושא. האם על מחבל של החמאס? אני אענה תשובה פשוטה. בבקשה, דוקטור יוסף, בבקשה. אני אענה תשובה פשוטה על הדבר הזה. אני לא בוחן מה חל על המחבלים, אני בוחן מה חל על הרופאים. ועל הרופאים חלה חובה לעמוד באמנות שהם חתומים עליהם בשבועת הרופא, והיא להעניק לכל אדם טיפול רפואי באשר הוא אדם בצורה שווה. אנחנו לא רוצים שרופאים יהיו שופטים, אנחנו לא רוצים שרופאים יקבלו את ההחלטות למי לתת או איזה טיפול לתת לזה ואיזה טיפול לא לתת לזה. זה הנקודה היחידה שאני בא להגיד. וברגע שבעולם מזהים שיש חולשה בהקשר הזה, לוחצים עלינו מאוד ואומרים, ישראל היא מדינה פוגעת, שמות כאלה ואחרים, אנחנו לא צריכים לתת להם את הנשק הזה, ללחוץ עלינו, בטענה שאנחנו לא עומדים באמנות הבינלאומיות. אני רוצה לשאול אותך פעם שאלה, אתה אמרת לי הרופאים מחויבים לאמנות הבינלאומיות. אבל מה זה הרופאים מחויבים? רגע, אני רוצה שנייה להבין מה אתה אומר לי. אם האמנה לא חלה על מחבלים, אז הרופאים לא מחויבים. עזוב מי שרוצה. תסביר לי רגע את מה שאתה אומר. בסדר? אם האמנה, אם יש חוות דעת שאומרת שהאמנה לא חלה על מחבלים, אוקיי? ספציפיים הללו לצורך העניין. אז רופא לא מחויב לזה. אני לא מבקשת שרופא יפעל כנגד האמנה. אני אומרת, אם האמנה חלה, אז מחויבים לה. אם היא לא חלה, אז לא מחויבים לה. מאוד פשוט. מאוד פשוט. המדינה, יכול להיות שחוות הדעת תגיד אני לא עורך דין ולא איש משפט. אני רופא. אמנם אני יושב ראש הלשכה לאתיקה ואני מבין באתיקה, אבל אני אומר, אפילו אם יגידו שמדינת ישראל לא מחייבת לתת טיפול על פי האמנה לאותם מחבלים, זה אומר שהמדינה כמדינה לא מחויבת, ועדיין כל רופא מחויב לתת טיפול לכל אדם כי הוא נשבע על זה וכי הוא חתום על האמנה. האם המדינה תממן או לא תממן את זה, איך המדינה תביא את הטיפול הזה, זה כבר עניין באמת שלכם, של המחוקק. אבל אתם אל תציבו בפני הרופאים את הדילמה הזאת. כשהבאתם לטיפולו של רופא שב"ס, ורופאי שב"ס הם אנשים יקרים שמשקיעים ימים ולילות בטיפול, באנשים שהחברה אמרה שמגיע להם עונש. בכל זאת, ברגע שמגיע לטיפולם אסיר כזה, ולא משנה מה הוא עשה, הם מטפלים בו, כי הם מחויבים גם לאמנות ובעיקר לשבועת הרופא שאומרת שהם מטפלים בכל אדם באשר הוא אדם בצורה שווה. מה המדינה? אל תביאו אותם לרופאים, זה עניין שלכם. תכלאו אותם, תזרקו את המפתח לים, זה עניין שלכם. אני אומר, את הרופאים אל תכניסו לסיפור הזה. הרופאים מחויבים לתת טיפול לכל אדם וכל טיפול שהם צריכים לתת. הם לא יכולים להבדיל בין אדם לאדם. זה הדבר המרכזי. ואת זה צריך להבין ולחדד מאוד כשאתם עושים את החוק הזה. ואם זה יהיה עניין של מימון, אז זה יהיה עניין של מימון. לא רלוונטי אליי. אבל מדינת ישראל, דרך אגב, בין המדינות המתקדמות בעולם בטיפול באזרחים שלה, בכספי ציבור, ואני גאה להיות חלק מהמערכת הציבורית בישראל. מה קורה לרופא שבעצם אינו מטפל באותו חולה כראוי, או לא מעניק לו את אותו טיפול, נגיד מציל חיים או נאות, מבחינת החוק הבינלאומי, או מבחינת, לא יודעת, האתיקה של איגוד הרופאים העולמי? אז אני אגיד, לא אני הכתובת לשאלה מה קורה לרופא. אני בא בדגל של אתיקה רפואית, אני בא להגיד מה רופא ראוי שהוא יעשה או לא ראוי שהוא יעשה. אני בא להגיד מה המחויבות של הרופא מכוח השבועה שלו, מכוח המוסר שלו,
האמנות הבינלאומיות חלות עלינו במובן הזה שאנחנו חלק ממשפחת העמים. החלק המשפטי של מה הסנקציה הוא לא הרלוונטי בעיניי. אני לא מחפש לשאול מה יעשו לרופא. אני אגיד אפילו יותר מזה. פשוט זו שאלה שאני תוהה בה, ואולי היא לא לחלוטין קשורה לדיון, אבל למעשה פצועים וחטופים שהגיעו לבתי החולים האינדונזי ושיפה ורנטיסי, בעצם שנכנסו, רואים אותם במצלמות, נכנסים לתוך חדרי הטיפולים עם צוות רפואי, וככל הנראה לא קיבלו את הטיפול הראוי, לא קיבלו טיפולים מצילי חיים, ואפילו לפעמים סייעו לחמאס בעצם בעוולות. והשאלה היא מה הדין הבינלאומי, או מה נכון מבחינת איגוד הרופאים לגבי צוות רפואי כזה. אני אענה על זה ברשותכם שתי תשובות קצרות. התשובה הראשונה היא, אכן שווה לעשות בדיקה משפטית בנושא הזה. זאת אומרת, לא אני הכתובת היא אנשים שעוסקים במשפט בינלאומי, ובאמנות בינלאומיות צריכים לתת תשובה לנושא הזה. זאת שאלה טובה, ולא אני כיושב ראש הלשכה לאתיקה יכול לתת תשובה על זה. התשובה השנייה היא, שהאתיקה המערבית נבנתה על האדנים של רופאים שפשעו בתקופה של הנאצים, ושיתפו יד, נתנו יד לאנשים שהם רצחו יהודים בגלל ניסויים בבני אדם, וכעזרה לחיה הנאצית. ולכן קמה האתיקה הרפואית ובאה מאמרה, כל רופא מחויב לכללים אתיים, לא משנה איפה הוא ולא משנה על מה הוא חתום, הוא מחויב לכללים אתיים, בדיוק כדי למנוע את העובדה שרופאים ייתנו יד למעשה זוועה. ובהקשר הזה יש לנו תביעה כלפי כל רופא, לא משנה איפה הוא יושב, אם הוא יושב בשיפה, או יושב בתל השומר בשיבה. רופאים הם רופאים, והם מחויבים כולם בכל העולם לאותם כללי אתיקה. אם הם לא עומדים בזה, אז זה פוגע בזכות שלהם לעסוק במקצוע הקדוש הזה שנקרא רפואה, שהוא מקצוע שהחברה נתנה לנו את הזכות לעסוק בו, ועם הזכות הזאת באה חובה גדולה להתנהג בצורה מוסרית ואתית כמו שצריך. תודה רבה דוקטור טפש, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. אני מאוד גאה שהייתי פעם שייך לצבא הזה שעדיין ממשיך לפעול כמוסרי. נכון. אני אומר לך משהו, אתה אל תענה לי עליו, אבל חשוב לי לומר לך אותו דווקא מפני שאתה לובש מדים, ודווקא מפני שאתה אחראי על האתיקה. לרוצח שנכנס לבית למשפחת פוגל וחזר אחורה כדי לרצוח את הילדה שהוא לא שמע אותה, אם אני הייתי רופא והוא היה מקבל התקף לב לידי, אני לא הייתי מפנה אותו לצנתור. יש בעיה עם המוסר שלנו כנראה. תודה, אל תענה לי. לא,